אנחנו עובדים ביחד איתכם. הציפייה שלכם שהיום נביא לכם תוכנית גמוהה, ואתם תגידו זהו, ומי נכסים, ואתם רק תגידו א' ב' לא. לא בשביל זה באנו הנה. באנו לעבוד איתכם צעד אחרי צעד. הצעד הראשון היה לשמוע אתכם. הצעד השני, להראות לכם קונספציה. אנחנו לא יודעים בדיוק איפה הגן ומאיפה ייכנסו. אנחנו מראים לכם את השלד. זה היה השלד שלשום. אתם רואים את ההבדלים? כביש באמצע השכונה, כביש באמצע השכונה, אוקיי? פה מין דבר כזה לא ברור. חיבורים כאלה ואחרים, גם על השטח הדרומי. זה השלד. זה עכשיו השלד החדש. האפשרויות שאנחנו מציעים לכם, אחרי ששמענו אתכם, אחרי שהיינו בשטח, אחרי שדיברנו בין עצמנו, כל הצוות יושב ביחד, ראיתם בתמונות. אנחנו מציגים לכם היום צעד שני. נשמע מה שאתם אומרים, מחר נעשה את הצעד השלישי יותר מפורט, שיתייחס למאיפה באים, איפה מה גובה, איפה הגן. אנחנו לא שם. כרגע בשלד אנחנו רוצים להתקדם איתכם. לא בלעדיכם, להציג לכם אלטרנטיבות, אחד, שתיים, שלוש, תבחרו. זה לא המטרה, תזכרו. מטרה לעבוד איתכם. עכשיו, אתם לא יושבים איתנו ומסרטטים, אבל כן, אנחנו שומעים אתכם כל ערב. כן, אנחנו בבוקר, הנציג שלכם נמצא. אז זה רק שלושה ימים, אם יכול לעשות את זה עשרה, אולי זה יותר טוב, אבל זה שלושה ימים. ואחרי השלושה ימים האלה, הצוות ייקח את כל הדברים, יעשה עוד סיבוב במשרד שלו, ואנחנו ניפגש פה עוד חודש ונציג לכם. תזכרו, אנחנו הולכים יד ביד איתכם ביחד. זה שרת. זה המטרה. זה משרת. תהיו... זה משרת. נכון, שאתם תהיו שותפים. לא שאנחנו נעשה ואתם תגיבו. זה לא מקובל. רוצים אתכם כשותפים. דרור, אני רוצה... כן. מתנה? כן.